ריכוז, משאב כל כך יקר, ויש לנו רק קצת ממנו כל יום. קרה לכם פעם שרציתם לפתוח תוכנה מסוימת, אבל בדרך אליה שכחתם בכלל מה רציתם לעשות? יכול להיות שמסך התכלת שלכם נראה כמו משהו שמזכיר מכונת הימורים? אבל זה לא רק בלגן ויזואלי. כל אפליקציה שמותקנת על המחשב שלכם משפיעה על יעילות המחשב. אז אם לא השתמשתם לאחרונה בסקייפ, יחד עם מערכת ההפעלה מגיעות עוד 21 אפליקציות שבמרביתם אף אחד לא משתמש. אני מכנה אותם סרקליקציות. אפליקציות סרק שהותקנו אצלכם במחשב בשיטת המצליח. אז בואו נעשה סדר. לא בשביל הטכנאי שבי, אלא בשביל הסדר שלכם. בתיאור הסרטון תמצאו לינק להורדה של תוכנה חינמית שתאפשר לנו למחוק אפליקציות. בניגוד למוחק האפליקציות של Windows, הוא ימחוק גם את השאריות שווינדוס לא טורחת למחוק מאחורי הקלעים. כמובן, לא נמחוק כל דבר שלא נראה לנו בעין. יש בתיאור הסרטון רשימה של 21 שירותים שאפשר למחוק אותם מבלי שהם ישפיעו על פעילות מערכת ההפעלה. תיכנסו ללינק, תורידו את התוכנה, תתקינו, בואו נתחיל לעשות סדר. אז ממבט ראשון נראה שאין לי כמעט אפליקציות מותקנות על המחשב, אבל הכוח של התוכנה הזאת נמצא במסך הבא. אז יש כאן יותר מדי תוכנות שאני לא משתמש בהן, תכף ניפטר מהן. האפליקציה הכבדה ביותר של Windows חוץ מהמערכת ההפעלה היא OneDrive, ואני לא משתמש בה. נסמן אותה. בשלב הראשון האפליקציה תמיד תציע לנו לייצר נקודת שחזור. אין לנו צורך כל פעם לייצר נקודת שחזור, אז אני אסכים לזה בפעם הראשונה. תמיד אני אעשה מחיקה בצורה מתקדמת. בשלב השני נמחק מפנקס הפעולות של מערכת ההפעלה את כל הפעולות שהתוכנה עושה וכבר אין לנו צורך בהן. נמחק את כל התיקיות והקבצים שנשארו מהתוכנה עצמה. וזהו בגדול. אני אדגים שוב. פשוט לא מסובך. אני מזכיר שאת רשימת כל התוכנות שאפשר למחוק ממערכת ההפעלה מבלי שזה יפגע בה נמצא בתיאור הסרטון. תחזרו על הפעולה הזאת עבור כל תוכנה שנמצאת שמה. וזהו. אם הצלחתם למחוק כמה אפליקציות ולהפוך את המחשב שלכם לקצת יותר מינימליסטי, ספרו לי על זה. האם נתקלתם באיזה שהם קשיים? תנו לייק, ספרו לי על זה בתגובות ונתראה בסרטון הבא.